רק זה, גני ילדים, מערכות של בין נשים וכו'. זאת אומרת, לשמור ולשמר את התרבות ואת השפה. אבל במקביל, הם היו מאוד מחוברים, בהרבה מובנים, לזירה הישראלית ולזירה הבינלאומית. תגידי, הם מצטטים את הסיפור הזה של התנ"ך ויציאת מצרים? כן? כל הזמן. זה משהו חזק בתודעה? כל הזמן. אתה יודע, קודם כל, הספר הזה זה לא משהו שיש בארון ומוציאים אותו לשיעורי תנ"ך. תיקח ספר, גם את הברית הישנה וגם את הברית החדשה, הוא ממורכר, כן? והם כותבים, הם מדברים עם הטקסט, יש להם איזה מין דיאלוג מופלא. זאת אומרת, אני למדתי מהם, למשל, לכתוב בתוך ספרים, אני עוד לא הגעתי למקום שאני יכולה לכתוב על הטקסט הזה, אבל יש משהו בדיבור שהם לוקחים אותו לחיים. וכשאני שואלת אתם שאלות, אז הם אומרים לי, אבל מה? אבל זה כתוב בתורה. עכשיו, זה אנשים שאנחנו לא... מה למשל? תני לי דוגמה. על העניין של עזרה הדדית. כן. אתה יודע, האנשים האלה באמת אוספים שקל לשקל, עובדים בניקיון ובעבודות קשות. וכשיש משבר בקרב חברי הקהילה, לא ראיתי התגייסות כזאת. התגייסות פנומנלית של נשים, של גברים, של ילדים, הם נותנים. וכשאני שואלת, אז קודם כל הם מצטטים מהמצוות המסוימות של עזרה הדדית, של היחסים בין אדם לאדם וכו'. אבל גם הם אומרים, אני יודע שאני היום יעזור ויעזרו לי, כי אני חלק מתוך המשפחה הזאת. אבל הם רואים את עצמם כאילו בני ישראל, הנה אנחנו גרים ואלוהים יציל אותנו ויושיע אותנו. הרי למשל מרטין לותר קינג וכל האפריקאים באמריקה בשעתו, שדיברו על שחרור ושוויון זכויות, השתמשו המון בסיפורים המכוננים האלה שאנחנו קוראים פה. לגמרי. אני חושבת שמה שמעניין עם מאגרי העבודה זה שהם בעיקר הפנו את האצבע אלינו. מה זאת אומרת? והם אמרו, זכרו כי גרים, גרים הייתם, הייתם בארץ מצרים. איך אתם, שהייתם עבדים, שהייתם בגולה, שהייתם בנחר, יכולים להתייחס לאנשים שבאים לשבור שבר? זאת אומרת, ממש יש שחזור, אבל הם תופסים את עצמם כאנשים שבאו לשבור שבר, ולא כאנשים שבאו להשתקע. הם באמת בפועל מגיעים מתוך מצוקה, כלכלית. מתוך כלכלית. מצוקה כלכלית. אבל אז הם עוברים תהליך של, רצון כן להשתקע, לא? תראה, אתה יודע, כן ולא. הרי היום אנחנו נמצאים בשיא המשבר שלנו, ביחס שלנו למאגרי עבודה שבאים לארץ, אנחנו לא יודעים כל כך מה לעשות איתם, תראה, נכון? תראה, דוב, זה שאתה קורא להם מאגרי עבודה, זה נפלא. אבל איך אנחנו בדרך כלל... עובדים זרים. עבודה זרה. בדיוק. אז זאת אומרת, קודם כל, תלך, תראה את המינוח הסמנטי שבחרנו להשתמש בזה. בחרנו להשתמש כי אנחנו לא רוצים להכיר בעובדה שחלק מהם יאגרו. אנחנו רוצים שהם יעבדו, ואז נגרש אותם או נגיד להם ללכת והם ילכו מרצונם החופשי. אז זה בעיה, תודי, זה בעיה. זה יכול לשנות את המדינה לגמרי. תראה, המון פעמים שואלים אותי. תראי מה קורה באירופה. נכון. אומרים לי, מה, את כל כך אוהבת אותם, את רוצה שהם יישארו כאן? אז אני אומרת דבר אחד. אם אנחנו כחברה ומדינה לא רוצים מאגרים, זאת זכותנו ואולי אפילו חובתנו. אז בואו נקים איזושהי סגירה של המדינה, אבל נעבוד אנחנו בעבודות. אנחנו לא יכולים מצד אחד להגיד, אנחנו רוצים לשמור על המדינה כמו שהיא הייתה פעם, אבל גם לא לעבוד. זה לא עובד. זה לא מצליח. אגב זה, יוסף הוא איש חכם. אין מה להגיד, הוא איש חכם. הוא אומר לאחים שלו ולאבא שלו, תשמעו, אתם מגיעים למצרים. עכשיו, אתם לא רוצים להתבולל, נכון? אתם רוצים לגור בנפרד, במקום נחמד ונעים, אתם לא רוצים להיות בתוך המצרים. יש לי בשבילכם דרך נהדרת שהיא גם אמיתית. המצרים מבזים, מרגישים שלראות, להיות רועי צאן, זה עבודה מבוזה, עבודה נחותה. תגידו להם שאתם מוכנים לעשות את זה. ואז הם ייתנו לכם ללכת לארץ גושן, לראות את הצאן שלהם. ואכן כך, זה מה שקורה. זאת אומרת, יש פה איזה משחק בעצם... גם בני ישראל רוצים לעשות את העבודות הבזויות, כי הם לא רוצים להיות חלק ממצרים בכלל. וזה זה, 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 זה טוב לכולם בשלב הזה, נכון? נכון. תראה, גם אצלנו, כל עוד הם רק עבדו, וניקו לסקנים את הגוף, וכתפו את הפלפלים וכו', לא אמרנו כלום. אבל ברגע שהם התחילו להיות בני אדם, זאת אומרת, ברגע שהם... דורשים זכויות. יפה. אתה יודע, אפילו לפני הזכות, הם בני אדם, הם התאהבו, הם התחברו, יש להם ילדים. הילד רוצה משהו, זאת אומרת, ברגע שהם הפכו להיות... ברגע שהם הפסיקו להיות עובדים. רואי הצון, אתה יודע, בכל המובנים, באופן מטאפורי ופיזי, הם בשוליים, הם מחוץ. וגם בעצם המנקים הם מחוץ, הם מאחורה, אתה יודע, הם במטבח, הם במרתף וכו'. ברגע שהם עוברים קדימה, אז יש בעיה. עכשיו, המעבר קדימה הוא גם באופן שבו העובד תופס את עצמו, אבל גם במפגש עם החברה. ותראה, כשבני ישראל עוברים
בעצם לזירה שהיא קצת יותר באמצע, יש פה שינוי. יש פה בלגן. בוודאי. ואז צריך ליצור חוקים אחרים. אבל את יודעת מה? אני הרבה פעמים חושב על זה. תראה איך הסיפור המקראי הזה הוא סיפור גאוני. כי מה הוא אומר לנו? יוסף, חלק מהתוכנית הכלכלית שלו היא, וזה החלק השני של הפרשה, יש רעב. העיקרים המצרים לא שמרו מספיק מזון בשנות הסבא, או שהם לא ידעו כיצד לשמור את המזון. מגיעה השנה החמישית של הרעב, אין לאף אחד כסף. נגמר להם הכסף ולא יכולים לקנות אוכל. גמרו את כל החסכונות. הם באים ליוסף ואומרים לו, אין לנו. אז הוא קונה מהם את הבהמות. קונה מהם את חיות הבית. נגמר להם הכסף הזה, הם באים ומוכרים את השדות. ורוצים למכור את עצמם לעבדים. תראי איך עכשיו יוסף, פה אני לא יודע מה לחשוב. מצד אחד הוא אומר לו, לא, אל תהיו עבדים, אני לא רוצה שתהיו עבדים. אולי הוא זוכר שהוא היה עבד וכמה זה לא נעים להיות עבד. הוא אומר, לא, לא, אל תהיו עבדים, אבל הוא בעצם הופך אותם לאריסים. כן, אתם תעבדו בשביל פרעו, חמישית מהיבול אני מקבל ואתם תקבלו את השאר. ובעצם הוא קונה את כל אדמות מצרים וגם הופך אותם לפליטים, כי הוא מעביר אותם ממקום למקום כדי שלא ירגישו מחוברים לקרקע שלהם. אז הוא אומר, לכו תעבדו קרקע של מישהו אחר. הרבה כובשים עשו את זה דרך אגב. אז יש פה איזה משהו מאוד מאוד מורכב ביחס שלו למצרים הרעבים והמסכנים. אתה יודע, עם כל המורכבות יש דבר אחד שהוא שומר. הוא שומר על כבודם כבני אדם. הוא קודם כל, הוא ממש אומר להם הרי לא להיות עבדים. ותראה את החלוקה שהוא עושה. חמישית הוא לוקח לאוצר המדינה וארבע חמישיות. הוא היה יכול לקחת הרבה הפוך, יותר. הפוך, הפוך בעצם. אתה יודע, שיטות אחר כך שהתפתחו מאירופה הפיודלית, אתה יודע, גם היום. אתה יודע שפועל סיני כדי להגיע לכאן לפני שהוא מגיע לארץ, הוא כבר משעבד פחות או יותר את כל הכפר. 20,000 דולר? 20,000 דולר זה הון עתק בשבילו. עתק, איך הוא יכול? זאת אומרת, הוא בעבדות חוב, בשיעבוד, שכדי לצאת ממנה הוא צריך לעבוד 3 שנים בלי לקבל תמורה, להחזיר את ה... עכשיו, כשאתה חושב על זה, אז יוסף היה כל כך חכם, והוא הבין שהשמירה על ערך האדם היא הדבר המרכזי. היא בעצם בנפשו, בנפשנו, כעם, כחברה, ולא העוד כסף או הפחות כסף. ואת זה, דוב, איבדנו. איבדנו בארץ. למה? אני חושבת שחלק גדול מהמערכת הכלכלית והחברתית היום שלנו כל כך בנויה על השיעבוד הלא צודק של אחרים. אנחנו חיים, אתה יודע, גם אני, בהרבה מאוד מובנים, גם אם לא באופן ישיר, אני חלק מהחברה הזאת. אנחנו רוצים, אנחנו רוצים שהפלפל יהיה זול. אנחנו רוצים שיטפלו בסבתא שלנו הכי טוב, אבל שנשלם רק 700 דולר לחודש. זאת אומרת, אנחנו חלק מתוך השיטה הזאת. אם לא היינו רוצים את זה, היינו צריכים גם אנחנו לעבוד. לא הוריד את רמת החיים שלנו. מה שבני ישראל והמצרים עשו, לא הייתה להם ברירה. אבל הם עשו את זה עם הכוונה של השלטון. ואצלנו, גם אנחנו איבדנו את זה וגם השליטים. למה אנחנו כל כך גרועים? מה, באפריקה יותר טוב להם? לא. בסין יותר טוב להם? לא. אז מה? אבל מה? אני לא אפריקה. אני לא סין. אני מאוד דואגת לפניה של החברה שלנו. ואני דואגת דווקא מתוך המקום היהודי. יודע, תמיד אומרים לי, אני אהיה עירך קודמים. זה משפט שבאופן קבוע זורקים. אז אני אומרת, זה בדיוק זה. אני בראש ובראשונה מסתכלת על מה אנחנו עושים לאחר מתוך המצוקה של איך אנחנו נראים. ואיך אנחנו נראים, הזר, היחס לעבד משקף אותנו. כשיוסף עושה את החלוקה הכל כך יפה הזאת, הכל כך הגונה הזאת, זה אני חושבת. עכשיו אני רוצה קצת לקטרג על יוסף, כי בוב, מה קורה פה? הוא שולח את אחיו לארץ גושן. את המצרים הוא משגע, הוא מעביר אותם ממקום למקום וזה, והם עובדים בשבילו, וכל המערכת הכלכלית במצרים בעצם משועבדת לו, הוא בעצם מלאים את כל, את כל מצרים, כל מה שיש במצרים מול עם. אבל את אחיו ואת משפחתו שולח לגושן, והוא נותן להם אוכל בלי חשבון. לחם לפי עטף, כאילו, כפי שמפרשים את הביטוי הזה, יש שם לחם בלי הגבלה. בעצם יוסף מתחיל פה את השיעבוד. בעצם יש אפליה. אחים